חברים, אני פה. וכן, אני מצטער שלא העליתי הרבה דברים. פשוט לא היה לי כזה נוער בזמנים האלו. אבל אני אדאג עכשיו להתחיל קצת יותר. אין לי מושג מה זה לשחרר את גיא, אני אראה את זה אחר כך. אם אני אוהב כאילו זה בשבילכם, זה לא זה. פשוט יש כמה דברים שלא הכי מתאימים. עכשיו, אני אוהב להראות דברים כמו בסרטים ודברים כאלה כמו בדיסני לאנשים שכאילו שאין להם למשל דיסני וההרצאות של סלקום. אז אני מציע להם. ולמה? זה הוא לא מציע. תשלחו לי בתגובות איזה סרט אתם רוצים שאני אראה לכם, חלק ממנו הרבה. אני לא עושה הרבה דברים ממש עליי במשחקים, כי אני לא יודע איך אני מחבר את המשחקים למטה או למשל כאילו באמצע, ואז לשים כמו אינדיגים שמראים אותו בצד. אז אני אבחר משהו ואחזור לכם. ביי. טוב, אז מצטער, עוד לא בחרתי בשבילכם משהו, אבל החלטתי שאני אעשה על המקומים. אני אנסה לראות עוד כל מיני דברים שהם בצד ועוד. אני אתחיל קצת יותר, אני גם אנסה יותר לדבר יותר בקול שתשמעו אותי, אבל בסרט אני יותר אלחש. סרט האינסוף זה כאילו טוב, כן, אבל תבינו, זה משהו סביר. אבל יש את... זה לא מראה פה. אין זה. יש את זה נראה לי. כן, זה סוף המשחק. אם אתם חושבים שזה מה שראיתם שאתם רואים לפעמים בסרטוני שוט כל מיני שהם יוצאים למשל מהעיגולים של דוקטור סטרינג', אז זה לא זה סוף המשחק. מלחמת האינסוף זה לא הסרט האחרון כרגע, כי יש פה עדיין את איירון מן והוא זה. בסרט הזה איירון מן מת. אני מצטער אם לא ראיתם את זה, אבל הולך לצאת גם בסרט הבא שיש גם שאומרים שזה ששיחק את איירון מן הולך לשחק שתי תפקידים בסרטים, כאילו צד אחד טוב וצד אחד רע, כאילו מישהו בונה את איירון מן מחדש רק כרובוט, ועוד מישהו, כאילו הדוקטור הזה עם המסכה הירוק שהוא הרע. אני לא בטוח אם זה ההפך, אבל זה מה שאני אומר. אין לי מושג אם... טוב, כבר אפשר לראות שיש זמן, עבר זמן בשביל תור. אם אתם רוצים, יש גם את הניגרות,
ואם אתם מחפשים למשל ונום, זה לא פה. ונום זה כאילו ונום וחמישה לילות אצל פרדי. תחפשו אצל ההורים שלכם בנטפליקס, כי זה ונום וחמישה לילות אצל פרדי זה לגדולים. אני כבר ראיתי את הכל. אם אתם רוצים מאחורי היצירות, וואי, של אקסמן, מאחורי היצירות של המרוולס. המרוולס זה של הבנות. המרוולס זה של הבנות. אקר אני בכלל לא ראיתי, אין לי מושג. לוקי, וואו, זה קשוח. מה זה? מאחורי היצירות של של מורי הגלקסי. מאחורי היצירות של אנטמן והצירה של וונטמיניה. מה שזה לא יהיה. יש פה את סטנלי שהוא לא במאחורי יצירות, הוא היצירות עצמן. זה שוב המרוולס? כן, זה שוב המרוולס נראה לי. של הפנתר השחור של... וואו. טוב, זה כמה, ביי.